כן, שני דברים. קודם כל, עוד מעט בתי המלון שאסור לכם להחמיץ, ניו יורק פוסט ממליץ, וגם מה שראיתם בהתחלה, הערך של גרמניה, פשוט לא היה מסחר שם היום, אז זה לא הערך הנכון. עכשיו 5 אנליסטים, 5 מניות כל אחד, ניסיון לפצח את חידת שוקי ההון ב-2016, אחרי שנה די מייגעת, שהשאירה את כולנו עם רווחים זניחים, או עם הפסדים קלים, זה שווה כסף, אז תראו. זו תמיד שאלת $1,000,000 ותמיד רגע לפני שנה אזרחית חדשה. איפה לשים את הכסף ב-2016 כדי למקסם תשואה? אילו מניות צפויות להפגין ביצועים טובים יותר. אף אחד לא יכול להבטיח לכם שום דבר בבורסה, ובכל זאת יש אנשים שזהו עיסוקם היומיומי. אז פנינו ל5 בתי השקעות וביקשנו את ההמלצות שלהם אחרי ניתוח מעמיק. הנה מה שקיבלנו, לגזור ולשמור. בפסגות, אולי בגלל הנפט הנמוך שחוסך בעלויות טיסה, ממליצים על אל על אחרי שנה פנומנלית. המניה נראית מאוד זולה גם ביחס למתחרות שלה באירופה ובארצות הברית, ואנחנו מעריכים ששיפור בהכנסות וברווחיות יבואו לידי ביטוי גם בשנת 2016 וגם בשנת 2017. מלבד אל על, בפסגות מאמינים שחיל שחטפה חזק השנה תתאושש, גם רמי לוי ימשיך לצמוח, בהמלצות שלהם גם פז וגם ויזה העולמית שנסחרת בוול סטריט, תחת האות V. באלטשולר שחם מסמנים את החברות האלה, כולן הניבו תשואה חיובית נאה בשנה הנוכחית. מתחום הנדל"ן, חברת עזריאלי שמייצרת מיליארד שקלים בשנה ואינה ממונפת. זה מאפשר לה לגייס חוב במחירים מאוד מאוד זולים, דבר שאם יהיה איזשהו משבר, אז היא תוכל בעצם לנצל הזדמנויות. חוץ מזה מסמנים שם את חברת ניסן הישראלית, בנק הפועלים, לידר וביטוח ישיר. אני בסך הכל חושב שאפשר להיות אופטימיים יחסית לגבי שנת 2016. בקבין בית השקעות מסמנים 5 חברות, כולן מארצות הברית, את רובן אתם מכירים היטב. בנק אוף אמריקה שדשדש השנה, גוגל הגדולה שממשיכה לעשות טוב למשקיעים שלה, גם פייסבוק וגם ברקשר האטווי של וורן באפט, ואחרונה חביבה, ענקית המסחר המקוון, עליבאבא. היום אנשים מעדיפים לקנות הכל כמעט באינטרנט מאשר ללכת לקניונים, ועליבאבא היא חברה שמאוד מאוד תהנה מהמגמה הזאת. ואלה המניות שבחרו בטופ אלפא, מהבנקים בארץ לדיסקונט, השאר מעבר לים. MDC, מתוך אמונה ששוק הנדל"ן למגורים בארצות הברית יתחיל להתאושש על רקע הבחירות שם, ויש להם בטופ אלפא עוד טיפ אחד לשוק ספציפי שאולי יפתיע לטובה. יש את האולימפיאדה בברזיל, השווקים בברזיל נמצאים בשפל היסטורי, ולהערכתנו זה בהחלט יכול להביא לצמיחה מחודשת באזור. בית ההשקעות האחרון, אקסלנס, מסמן את אלה, אשדר ודימרי מהנדל"ן, בנק הפועלים אצלנו, פז וישרמקו. שימו לב, זו הפעם היחידה שרואים מניה מסקטור הגז מכל הממליצים. מי שלא רוצה להיחשף לסיכון של אם תהיה עסקה או לא תהיה עסקה, ולהיחשף לסיכון בלוויתן, יכול להחזיק במניית ישרמקו שהיא חשופה רק לתמר, תמשיך כנראה להציף ערך למשקיעים, אני מניח שתוכל לייצר תשואה מאוד גבוהה להשקעה שלה. אז אלה ההמלצות, אלה החברות, נותר רק לקוות שזאת תהיה שנה יציבה וירוקה, טובה יותר מהשנה החולפת.